קוראים לי יואל אבדי, אני מנגן על קרן יער. זו השנה ה-12 בתזמורת, ואני גם חבר הנהלה 6 שנים. התזמורת הפילרמונית זאת תזמורת שמנהלת את עצמה. אנחנו בעצם קואופרטיב, ויש לנו 3 מוזיקאים מתוכנו שהם חברי הנהלה, שנבחרים מדי שנתיים, ואני אחד מהם. וזה אומר שאנחנו צריכים גם להיות נגנים, כמו כל נגן אחר, יש לנו את כל החובות של הנגנים האחרים, אנחנו משתתפים בקונצרטים, בחזרות וכולי, וגם אנחנו יושבים בישיבות שבהן אנחנו מקבלים החלטות שנוגעות ליום-יום של התזמורת, לעתיד של התזמורת, החלטות כמו איזה מנצחים להזמין, איזה סולנים להזמין, הרפרטואר שאנחנו מנגנים, וכל מיני בעיות פרסונליות כאלה ואחרות של אנשים, והניהול השוטף של התזמורת. המורה הראשון שלי היה ג'יימס קוקס, שהוא הנגן קרן הראשון בפילהרמונית, למדתי איתו בזמן שהייתי בצבא, ואחרי שהשתחררתי מתזמורת צה"ל, רציתי להמשיך וללמוד בארצות הברית, ונסעתי ליוסטון, היה שם, ועדיין יש שם מורה לקרן ממש מצוין, ולמדתי איתו שם, לתואר ראשון. בהמשך למדתי באוניברסיטת אינדיאנה נגינה על קרן טבעית, שזה בעצם קרן שהיא שונה מהקרן המודרנית. בקרן המודרנית שלנו יש את כל השסתומים האלה שאתם רואים פה, ובקרן הטבעית זה בעצם בסך הכל צינור אחד שהוא מגולגל, ולכן זה כלי שהוא מאוד מוגבל מבחינה טכנית, אבל ככה ניגנו בתקופה הקלאסית ובתקופת הברוק, וכשלומדים קרן טבעית זה בעצם עיקר המוזיקה שאנחנו מתרכזים. יש שתי חוויות מאוד חזקות שאני זוכר. החוויה הראשונה זה הסיור הראשון שלי עם התזמורת, אחרי שהתקבלתי, וזה היה סיור קונצרט עם זובין מטה לאוסטרליה. ואני חושב שזו הייתה חוויה מאוד חזקה, כי נחשפתי בפעם הראשונה לצליל של התזמורת, ואיך זה לשבת בתוך התזמורת הפילהרמונית ולנגן תחת השרביט של זובין מטה, וניגענו רפרטואר מאוד גדול, את הסימפוניה השישית מאת מאלר, בשביל נגן קרן זה כמובן חוויה נוספת שאני זוכר, זה היה לנגן את הסימפוניה השלישית של בטהובן עם ריקרדו מוטי. האינטרפרטציה שלו הייתה מדהימה, והתזמורת נתנה מעצמה הכל. אני חושב שזה היה קונצרט בלתי נשכח, לא רק מבחינתי, אלא מבחינת הרבה נגנים, וזה היה כיף מאוד גדול.